היי אנשים, זאת שוב פעם אני מיכל, הפרק של היום יעסוק באיך ללמוד משחק. אז אני בעצם אתן לכם כל מיני פרטים ומידע כדי שתוכלו להבין ולדעת איך ללמוד משחק. אז דבר ראשון, לפני שאתם מתחילים, זה בעצם לבחור איזה סוג שחקן אתם רוצים להיות. יש שחקן קולנוע וטלוויזיה ויש שחקן תיאטרון. אני למשל יודעת על הרבה שחקנים שמשחקים גם בטלוויזיה, ובמקביל הם שחקנים בתיאטרון כדי להרוויח או כדי לעשות מה שהם אוהבים. אם אתם רוצים להיות גם שחקני תיאטרון וגם שחקני טלוויזיה וקולנוע, זה באמת לא משנה, העיקר אתם עושים מה שאתם אוהבים. אני חושבת שבאמת מי שרוצה להיות שחקן, זה לא משנה לו איזה שחקן הוא יהיה, כי כל הקטע זה אהבה במשחק. גם משהו חשוב שאתם צריכים לדעת זה שהמשחק בתיאטרון ובטלוויזיה ובקולנוע זה מאוד שונה. בתיאטרון המשחק הוא קיצוני, מוחצן, מוגזם, גדול, גרנדיוזי, ובקולנוע וטלוויזיה זה יותר עדין, טבעי, קטן. בוא נגיד שהמצלמה והעריכה משחקת יותר מהשחקן עצמו. אתם יכולים ללמוד משחק בכל מיני בתי ספר ומגמות בבתי ספר. יש גם בתי ספר מיוחדים למשחק, כמו בית צבי, יורם לוינשטיין וכולי, ויש גם מגמות בבית ספר. זה יכול להיות ביסודי, בחטיבה, בתיכון. אני עכשיו בכיתה י' ב' בתיכון, אני במגמת קולנוע וטלוויזיה. עכשיו אני יודעת שזה לא כל כך קשור למשחק, אבל כן, אנחנו כן לומדים הכל מאחורי הקלעים, איך הכל מתנהל, וכן יש לנו את הנושא הזה של המשחק ואיך ללהק שחקנים ודברים כאלה. אתם יכולים גם לחפש חוג באזור בו אתם גרים או שקרוב לאזור שלכם. ואם אתם עומדים להתגייס לצהל, אז אתם באמת יכולים גם לעשות מיונים לתיאטרון צהל, ששמעתי מהרבה אנשים שתיאטרון צהל זה אחלה דבר, אז כדאי לכם לשקול את זה. ובאמת אתם בטח שואלים, רגע, אבל איך אני אמצא את כל המקומות האלה של ללמוד משחק? אז אתם יכולים, יש כל מיני אמצעי חיפוש, יש לוח מודעות באזור בו אתם גרים, יש באינטרנט, אתם יכולים לשאול חברים, לפעמים גם רשום בעיתון, יש כל מיני מודעות ופרסומות, אז אתם יכולים באמת לקרוא ולדעת. אתם יכולים גם לקחת שיעורים פרטיים אם אתם רוצים. אני יודעת שיש שחקנים מפורסמים שעושים שיעורי משחק, אבל הם טיפה יקרים לפי מה שבדקתי. אז הייתי ממליצה לכם גם ללכת למישהו שלמד משחק, לא חייב להיות מישהו מפורסם. ולפני שאתם נכנסים לזה, אז כמו שאמרתי, אתם יכולים לבדוק איזה קורס אתם לוקחים, אם אתם רוצים ללמוד משחק מול מצלמה או ללמוד משחק תיאטרון. ואני ארשום לכם בקופסת מידע למטה, מתחת לסרטון הזה, כל מיני שמות של בתי ספר למשחק. יש המון גדולים, אני יכולה להגיד לכם, יש בית צבי, יורם לוינשטיין, יש באוניברסיטת בתל אביב, יש שם קורס למשחק, ויש עוד מלא אחרים, אז אני פשוט ארשום לכם את הכל, אני אשים לכם קישורים, כל מה שצריך. אם נהניתם מהסרטון, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי. אם יש לכם שאלות, סתם רוצים לדבר איתי בתגובות למטה, ואני מקווה שיהיה לכם יום טוב, ביי!